ודיין בבית הדין אסור לו לבטל דעתו בפני דיין יותר גדול ממנו, כי אחרת הוא מיותר, אז בשביל מה הוא בא? ועד כדי כך שבדיני נפשות מתחילים בקטן, כי אם יתחילו בגדול, אולי הקטן כבר לא יעיז לדבר נגד. ולכן כל אחד צריך להצביע על ידי מה שהוא חושב שזה טובת המדינה. אבל מי שחושב, מי שחושב שהוא רוצה להצביע נועם, או מפלגה אחרת, צריך למסור את הנפש. זה חלק ממצוות הקמת המדינה. מדינה זה ממשלה. הקים ממשלה, ממשלה טובה, ישרה, הגונה, שתביא ברכה לאומה. כל אחד, אבל אני לבד אקים מדינה, לבד לא, אבל צריך להיות שותף, כפי כוחך, לאחרים, מה שאתה יכול לעשות, כמו שיש מצווה של מלחמה. מה, לבד אני אלחם? לא. אבל פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול. קוראים לזה בחשיבה האנושית בעיית הטרמפיסט. אני עולה לאוטובוס או לרכבת הקלה ואני לא משלם. הרי ממילא הרכבת נוסעת. אז אני לא מפסיד שום דבר לאף אחד. יכול להיות, אבל לא נכון. כי אם כולם יעשו ככה, הרכבת תפסיד כספים, יצטרכו לצמצם, וכולם יפסידו מזה. אותו דבר, אדם לא יכול לומר, מה אכפת לי? יש מיליונים שיטפלו בזה. לא נכון. אתה חייב לתת חלקך. בבחירות, אני חושב, 30-40% לא באים. לא אכפת להם. יש מדינות, אני חושב, בבלגיה, שכמעט אף אחד לא בא. לא אכפת להם. אז יש כנס מי שלא בא. לא אכפת להם. ישלם כנס, כמה מאות שקלים, והוא יכול לטייל עם אשתו וילדים. אבל פה זה לא ככה. אתה חייב להצביע, אתה חייב לעזור, אתה חייב ללכת לכנס עוד 3 חודשים וכו' וכו'. ועד איזו מפלגה להצביע, כבר דיברתי בפעם הקודמת, נועם, אבל לקראת הבחירות נדון על זה עוד פעם, כי הדברים משתנים כל יום. עד כאן נושא א', כל מה שאדם נדרש שיעשה ויתן חלקו. נושא ב', הקשור לתשעה באב. כמה שאלו אותי במקומות שונים, אני לא מתגעגע לבית המקדש. כיצד אעשה כדי להתגעגע לבית המקדש? ובכלל איך אני יכול להתגעגע לבית המקדש אם אני בכלל לא יודע מה זה בית מקדש? תשובה, אין שום מצווה מדאורייתא ומדרבנן להתגעגע לבית המקדש. יש מצווה לצום ולעשות תשובה. אבל אני, ומה שאתה אומר, שאתה לא יודע מה זה בית המקדש. ברוך השם שאתה אומר שאתה לא יודע. כי אם היית אומר שאתה יודע, היית צריך להגיע לבית חולים לחולי נפש. איך אנחנו יכולים לדעת מה זה בית המקדש? הרב קוק יכול לדעת. כתב בו לתריה, בהתחלה דברים. אמר הרב קרול של כפר חסידים. עכשיו הוא לא יכול להסתיר שיש לו רוח הקודש. איך הוא יודע מה זה בית מקדש? כאילו הוא שם. טעות, זה לא כאילו הוא שם. הוא שם. אבל אנחנו לא בדרגה כזאת. אנחנו לא מבינים מה זה. אז מה? אז מה אם אנחנו לא מבינים מה זה? קוראים לזה ידיעת מהות וידיעת מציאות. אנחנו לא יודעים מה מהות בית המקדש, אבל אנחנו יודעים מציאות בית המקדש. שהיה ויהיה. משל, למה הדבר דומה? לעילא לעילא מכל ברכתה. ריבונו של עולם, אנחנו לא מכירים מהות על ריבונו של עולם. החקר לא כתמצא,
מת מחשבה תפיסה בכלל, דימו אותך בלוקי פי ישך, אבל אנחנו יודעים את זיותו, יודעים את זיותו יותר ברור מיליון אחוז מכל דבר שיודעים בעולם. אבל אנחנו מכירים את השם דרך מידותיו. איך אפשר לדבק בשם? דבק מידותיו, דימו אותך ולא כפי ישך, וישפוך לפי מעשיך, זקנה ובחרו, זה וכן הלאה. אותו דבר, בית המקדש, אנחנו לא יודעים על פי מהותו, אלא על פי מידותיו. ומה עם מידותיו של בית המקדש? לעשות תשובה. הרי זה לא סוד. בית המקדש נחרב בגלל אבונותינו. הוא ייבנה כשנעשה תשובה. מה, קשה להבין? מי שאומר אני מתגלגל לבית המקדש, האחד אמר, אלה שעולים להר הבית מתגלגלים לבית המקדש. כמובן, מתגלגלים יותר, כי עכשיו הם חוטאים, וזה מרחיק בעניין בית המקדש, אז צריך להתגלגל יותר. לא, אני מתגלגל לבית המקדש על ידי סיבוב שערים. מה זה קשור? רוקדים שרים מפריעים לערבים. שרות בנות לא צנוע, רוקדות בנות לא צנוע. זה מרחיק בית המקדש. מי שהמציא סיבוב שערים, זה הישיבה שלנו לפני שנולדתם, לפני 40 שנה. היינו הולכים מסביב, בלי שקט, בלי הגה, עוצרים על יד כל שער, ולומדים פרק, פסקה, של ספר חפץ חיים. כי בית שני נחרב בגלל שנאת חינם, לשון הרע וכולו. אז בזה אנחנו באמת מתגעגעים ופועלים ועושים. למשל, אם הדבר דומה, אחד טלפן לי שלשום, כן. התעזבנתי על אשתי והרבצתי לה, כן. מה לעשות? מה זה מה לעשות? תבקש סליחה, תעשה תשובה. איך עושים תשובה? חרטה, עזיבת החטא, קבלה להבא. קבלה להבא שלא תעשה את זה יותר. אני לא יכול להבטיח שלא עשה את זה יותר. אז זה לא נקרא תשובה, מה הדבר הזה? מה זאת אומרת, אתה לא יכול להבטיח שאתה לא תעשה את זה יותר? שערוריה, אז אתה לא עושה תשובה. אז מה אתה רוצה מאשתך? שהיא תסלח לך במצב כזה? אבל איך אני יכול לזה? אתה יודע, משרה חופשית, כתוב. יכול תשובה לרמב״ם. איך כיצד היא תשובה שלמה שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכסלו עוד ולחטאו עוד? אבל איך אני יכול לדעת שלא אשוב? אומרים המביט בספר בית אלוקים וגם הלכת משנה שם, באותו רגע שאני עושה תשובה, אני עם החלטה חזקה שבהימה כל העולם יתפוצץ, אני לא חוטא יותר. אף על פי שאי אפשר להבטיח שום דבר. כי אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולחטא. הוא נכון. אבל כרגע זה החלטה מוחלטת. ידוע טרגדיה. יום הכיפורים, אדם מתגעגע, מתלהב, מזמר שער שירים בכל הכיוונים, מוצא יום הכיפורים, אותם החטאים. כי הוא לא החליט החלטה אמיתית לעשות תשובה. הוא, כמו שאומר השיר באנגלית, I would if I could. הייתי רוצה אם הייתי יכול. בסדר. לך לישון ועזוב אותנו. לכן צריך לעשות תשובה. במה לעשות תשובה? ידועים דברי הרמב״ם. דברי רבינו אברהם בן הרמב״ם. בספר המספיק לעובדי השם, על אדם ששאל את הרמב״ם, במה אני צריך לעשות תשובה? אמר לו הרמב״ם, בזה. בזה שאתה שואל במה לעשות תשובה, אתה צריך לעשות תשובה. אתה לא יודע במה אתה צריך לעשות תשובה. נו באמת. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, אהבת חינם. אורת הקודש ג' שינקב ג', נחרבנו שנאת חינם, ניבנה באהבת חינם. מה זה שנאת חינם? אני שונא מי ששונה ממני. אסור להיות שונה. כולם חייבים לדבר כמוני, להאמין כמוני, לחתור כמוני, להתלבש כמוני, להיות כמוני. כי צריך אחדות באומה. כלומר, אחדות
כמוני. העולם מתחלק לשני חלקים. אנחנו והם. זו חלוקה של הפילוסוף קאנט. אנחנו והם. אנחנו כל האמת, כל הצדק, כל היושר, כל הקדושה, והם הכל רשע, פשע, קלקול. לא נכון. אנחנו עם אחד. דתיים, חילונים, חרדים, ציונים, אשכנזים, ספרדים, ימניים, שמאלנים, ועוד סוגים. עכשיו יש רשע חדש. על העולם יחשיך. בריונות רשת. באינטרנט. מעליבים, פוגעים, ולא יודע מה, מקללים, איזה דברים נוראים, איומים שם. מה זה צריך להיות? כי אדם זה בעילום, שם. אז הוא מרשה לעצמו כל דבר. בזה מתגלה שיש לו עדיין יצרת אלימות. אפילו בחיי יום יום, הוא מחייך, הוא נחמד. יש לו עדיין יצרת אלימות. אסור לרדם בשמרה. יצרת אלימות הוא אחד משני היצרים הכי חזקים באדם. אלימות להקות, אלימות להליב, אלימות זה, אלימות דיבורית. לא. צריך לעשות תשובה ולאהוב את כולם ולדעת. אבל איך אני אוהב את כולם? הרי הם טיפשים מטומטמים. א', גם אתה טיפש מטומטם. אבל בעיקר, המשותף יותר גדול לאין ארוך מהמפריד. המשותף לכלל ישראל. אם אתה לא מבין את זה, אתה לא מבין מה זה עם ישראל, אתה לא מבין מה זה עם, אתה לא מבין מה זה סגולת ישראל, אתה לא מבין. אתה לא מבין מה זה כלל, אתה לא מבין דברים מופשטים, אתה כי זה קטנוני. על זה צריך לעשות תשובה. מלבד שכל אחד יעשה תשובה למה שהוא צריך. אני אוהב לספר את הסיפור. חניבל, מלך קרטגו, המכונה בעברית רגילה טוניס. הטוניסאי הזה הצליח לכבוש, לנצח את הרומאים. צבא אדיר רומאי, הוא טיפס על האלפים, מתו לו כל הפילים, התנפל על הצבא הרומאי, חיסל אותם. אבל עשה טעות. במקום לעלות על רומא, הוא החליט להתארגן. טעות. בינתיים הרומאים התארגנו. אמרו, אסור לדבר על הכישלון הזה. אסור. מי שידבר, ידון והגליה. כיוון שנפלו לנו, לא זוכר כמה, 80,000 חיילים, אנחנו נגייס גם אנשים שעל פי רוב מזולזלים. זרים, עבדים, אסירים, שבושים. את כולם נגייס. הגנרל שפיקד על המערכה, קיבלו אותו בסנאט, בתשואות. שכוח, אבל בלי שעולה לא מעט השם במפלה. אבל במצב כזה צריך להתחזק. ובסוף לקח המון זמן. שנים, שנים, קרבות, הם זרקו את הפונים, את האלה, מקרטגו. אל תתבלבלו, אני לא פרו-רומאי, אני פרו-אחדות. ואני אוהב לספר את הסיפור של שני הפריצים בבית המרזח, שכתוב ליבם במים, ביין. התערבו, אמרו, שבוע הבא, כל אחד מביא דוב, קרב דובים, עם הימורים. חזר הביתה, פג ינו, נזכר שאין לו שום דוב, ואין איפה להשיג דוב. אמר לי, יהודי החצר, אתה הולך לשוק, קונה פרווה דוב, ואתה תהיה דוב. אני אומר, יערגו אותי, לא מעניין. אתה לא דוב, אני זורק אותך ואשתך וילדים. בא לשם. מולו דוב אימתני, מקורבל בפינה, רועד מפחד, לא מזיז לצעוד צד אחד קדימה, אבל אנשים עשו הימורים, דוחפים אותו, דוחפים אותו, עומד מול הדוב, הבין שעכשיו הגיע שעתו האחרונה,
אומר שמע ישראל השם אלוקינו, והדוב השני עונה השם אחד. אז הרבה פעמים אדם רואה את היריב הפוליטי, האידיאולוגי, דוב, אל תדאג, גם הוא רואה אותך כדוב. אבל באמת, אף אחד לא דוב, ומי גם רק ישראל, דוב אחד בארץ, ולא צריך לאהוב את כולם, ולא לריב, ולא להתבונן, ולא זה, נכון. אוקיי. אתה לא מרגיש את החיסרון של המקדש, כתוב בספר אורות. אבל אתה, ושל השכינה שנעלמה, אבל אתה מרגיש בתוצאות, גלות, פוגרומים, שואה, כפירה, זה התוצאות. כמו הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לבודד את השם אם אני לא מרגיש. אבל מידותיו, אתה מכיר, גם פה. מידותיו של החורבן, אתה רואה, במו עיניך. תיקון חצות, כתוב בספר אורות. אדם הוא לא בוכה, כתוב ברוך הוא, נקרא למכנסיים, תקנה לי מכנסיים חדשות. מותר להתפלל, אבל לא בתיקון חצות. תיקון חצות זה הצער השכינה, והוא מבין שכל הצערות של עם ישראל, כל הרדיפות, כל הפוגרומים, כל הם רק גילויים מהדבר הזה, סילוק השכינה. כן? בוודאי מתאבל בצורה מעשית. לא אוכל. לא, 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 לא. זה אבל. לא קשור לפן הנפשי. מה? לא קשור לפן הנפשי שלו. הוא עצוב. אבל ממה הוא עצוב? הוא עצוב מהתוצאות. אני לא יודע מה זה בית המקדש. אבל אני רואה, יודע מה זה התוצאות. ולסיום. בנס. אתמול נזכרתי בנסיעה בפרדוקס לוגי של המנחת חינוך ד' קידוש החודש. באים שני עדים בלמד אב ואומרים שהם ראו את הירח. באים שני עדים אחרים ומזימים אותם. לא נכון, הם לא ראו, באותו הזמן היו איתנו, ובכלל הם פסולים וכו'. אלא ששני המזימים, יש להם בר מצווה וראש חודש. יוצא שאם אני מאמין לשני העדים הראשונים, זה עכשיו ראש חודש. אם כן, שני העדים השניים הם בר מצווה, ועדותם קבילה. אם עדותם קבילה הם פסולים לעדות, אם הם פסולים לעדות, אז זה ראש חודש מחר. ואם זה לא ראש חודש, אז הם לא בר מצווה. מנחת חינוך. מה? זה לא מספיק שתי שערות. צריך גיל ושתי שערות. פרדוקס לוגי, זה פרדוקס ידוע. אפמינונדס, יווני, אומר כל הקרטים שקרנים, אבל הוא קרטי, אז הוא משקר. אז כל הקרטים לא שקרנים, אז הוא דובר אמת. אז הקרטים שקרנים, אז הוא עולה, הרבה יש כאלה. אז יש, האחרונים אומרים, לא, לא, מנחת חינוך אומר, לא קשה. כי כל זמן שבית הדין לא יכריז ראש חודש, זה עוד לא ראש חודש, אז הם עוד לא בר מצווה. ואם הם באים אחרי שבית הדין יכריז, מאוחר מדי, כי אם בית הדין יכריז, אפילו מוטעים, אפילו שוגגים, זה חל. ויש האחרונים אמרו, לא, אין מה לעשות, תקוע. ויש האחרונים אומרים,
הם פסולים לעדות, העדים המזימים, כי אם הם דוחים בר מצווה ביום אחד, אם הם לא נענשים על החטאים, לא נענשים על החטאים שחטאו לפני הבר מצווה, במר מצווה הם כבר נענשים, ולכן הם נוגעים בדבר, אז הם פסולים. זה שיהיה לכם מה לחשוב בין הזמנים. כדי להבין את זה לוקח 3 שבועות, עיין במנחת חינוך שם. לא מקבלים אנשים על החטאים עד גיל 20? אבל לא באותה צורה. ברור שאחרי בר מצווה הוא יותר נענש מלפני גיל בר מצווה. ברור. הבנת? אתה בר מצווה. טוב, עד כאן מנחת חינוך ד'.